שלום לכם מגרין, יופי של שמחה, אני רואה גם קהל נמצא כאן, רמת השרון מתארחת אצל הפועל נוף הגליל. ירון אומר לשחקנים שלו, ירון לא יכולים בוים כמובן, אסור לנו לרדם לתת את פול גז, כי אנחנו במקום הראשון ורוצים להיות שם בדד בפסגה. רמת השרון אומרים לי דבר אחד, לא ניתן להם לחגוג עלינו, יופי של קישוט, יופי של אווירה, גם קהל מגיע בתקווה להביא לכם אחלה משחק, אחלה שערים. נוף הגליל, אולי תמשיך לחייך גם בסוף המשחק הזה, בינתיים בחזרה אליכם. ליאון. הפועל נוף הגליל רוצה להמשיך להיות בראש הטבלה, וגם היום מול הפועל ברמת השרון, ירון הוכנבוים המאמן מדבר על החשיבות להמשיך ולנצח גם במשחק החשוב הביתי הזה, ולהשאיר את כל הנקודות כאן בגרין. מנגד חניכיו של יגאל אנטבי, יעלו היום בתקווה ששחקני נוף הגליל לא יחגגו עלינו כלשונם. ליגה לאומית, נוף הגליל, רמת השרון, תכף יוצאים לדרך. שופט המשחק אור לוגסי, עוזרים לו עוזר שופט ראשון אלירם בן סימון, עוזר שופט שני דור מדינה, ואילו השופט הרביעי, השופטת הרביעית מיתר שמש. לכולם לאחל כיום בהצלחה. הפועל נוף הגליל מגיע לאחר ניצחון 1-0 שבוע במחזור הקודם נגד הפועל אום אל פחם, ואילו רמת השרון מנצחת 2-0 את איקסל בשערים של עמרי שקל ורועי לוי. אז זה האסטדיון, אסטדיון נוף הגליל. אני רק אספר לכם שהבנייה תימשך כאן באסטדיון היפה הזה, ואם נסתכל ימינה שם איפה הגבעה בדיוק, גם שם הולך להיות סוף סוף, בגבעה הזאת הולך להיות וחד אסטדיון, מגרש לנוער מאושר, בעלות של 16 עד 18 מיליון שקל. קיבלו תיאבון כאן בנוף הגליל, אז ממשיכים את הבנייה. נגיד שפו לכל אנשים שמחזקים את הבנייה כאן בצפון, כי באמת חסר לנו אסטדיונים ומגרשים. והנה ראש העיר כאן רונן פלוט, מרים את הכפפה, ועוד אסטדיון ועוד מגרש מאושר לנוער יבנה כאן במתחם ליד, אז רק מברוק לכם. הנה השופט והשחקנים עולים אל קרדשא, אל מליח מצד שמאל, קפטן של נוף הגליל, אור אוסטווין, 16 על הגב, הקפטן של ניר רמת השרון. דרך נהיה מהתקנים של שתי הקבוצות, נתקן שיש גם קהל של נוף הגליל, ציפינו ביותר, אבל כ-300 איש מגיעים, תופים, קצת שילוט שתלו, יש אווירת חגיגה כאן בנוף הגליל. אז נוף הגליל עם סגים עלול בשער, ג'יניה ברקמן, דויד אקאווה, ליד מליח, רואי שוקרני, אלי בלילתי, איתה בול, בלום פדרו, פטראצ'י, מוטי מלכה, מתאו סלימה ווהיב חביב אללה, הם השחקנים של ירון הוכנבוים. הפועל נרמת השרון הם וולקוביץ', פורז, יוגב לרמן, איתי עוזרי, ויקי קחלו, ניר דרור, עמרי שקל, אור אוסטווין, הקפטן, דניאל סולומון, אביאל בן חמו, יונתן לוי ורועי לוי, עם החניכים של יגאל אנטבי, שלא ברכות, נגיד ככה, מתקבל שהקרוז אומר את השם שלו באצל נוף הגליל. גם עכשיו הייתי מאחל למשחק הזה שיתחיל לראות קללות, אבל יש כאן קומץ של נוף הגליל שממשיכים לקבל את יגאל אנטבי. מקווה שזה לא יוצא אותי מהריכוז. הנה באור לוגסי, עוזר שופט בתל שמש, החלק לו בהצלחה, ועכשיו אור לוגסי דרך ישראל דאות האגדי שלנו יתקל את המשחק. רואי שוקרני, המון אחריות יש על הכתפיים של השחקן הזה במרכז שדה של נוף הגליל, והיום בתופקד כמגן במקום מתן פלג יחד עם אלי בלילתי. החמינו כל כך לאלי בלילתי, השחקן המוכשר, לחוליה האחורית, וכמובן בראשם דויד אקאווה, לאל מליח ולג'יניה ברקמן. וגל, אשתו של ג'יניה, מתעקשת שזה לא ברקמן ג'יניה אלא ג'יניה ברקמן. אז גל, הכל בסדר, רק ג'יניה, מה שתבקשי. ירון הוכנבוים זוכה כאן לקבלת פנים יפה, גל מודה לו ואוהב אותו. איך זה ייגמר? בינתיים זה יש חיבוקים, יש לחיצות ידיים ונשיקות. יא ירון, בוא נראה, נחכה עד הסוף, אומר לי ירון, לא נפתח שמפניות, לא נחגוג כל עוד לא שמענו את השקה האחרונה שנועלת את המשחק האחרון, האחרון, עד הדקה האחרונה מתעקשים להגיד כאן בנוף הגליל.
משחקים לשעה 4, אנחנו כמובן בשידור מלא. תקווה להביא לכם נוחת מחד, אור אוסטווינד, אנחנו גנאל סולומון, שמאלה זה ניר דרור, המגן השמאלי של ניר רמת השרון, ולקוביץ' פורס כמובן, מחליף את השוער חסון, המוצב, אז גם לשוער המחליף, לאחל בהצלחה. איתי עוזרי, לרמן מרווח את המשחק. הנה פורס, אוסטווינד חיכה לכדור, אבל הוא יוצא החוצה. לעולם לא תצעדי לבד, נוף הגליל, אש בטוחי, אני נמס ממך. יופי של שירות תולים כאן, החשיבה היא על העונה הבאה כמובן. אני הבנתי שהתחילו להיגשש ולבדוק איך תראה הקבוצה בעונה הבאה, אבל אני מציע להם להישאר ולחשוב אך ורק על העונה הנוכחית, כי הכל, אבל הכל ממש עוד לא סביר. הנה שוקרן. על הקו שולח ללימה, מה עושה מתאוס, לימה מנסה להעביר את הכדור, מצליח, וואהיב חביבאללה, שוב שוקרני, לווהיבה עכשיו מלכה לא מצליח. עולים קדימה, ג'יניה, שם את הרגל, 1-2 חוטף, וואהיב, ג'יניה עולה עוד פעם, אוסטווינד נפל, בחוכמה, שומעת את השריקה. אוסטווינד די על הרגליים. שכיב כאן נקרא לפי גרטבי, אבל הוא כמובן שלא עסוק. הנה עכשיו סולומון, הולך לשוער, גולקוביץ'. שולח את הכדור הזה חזק, בלילתי ערב שם, לא כל כך הצליח. איתי עוזרי. גב לרמן מרווח עם הכדור, עושה סיבוב, פורז טיפה נלחץ, מפריק את הכדור לא הכי טוב, אבל אוסטווינד שם בשביל להתקן. אוסטווינד שולח כדור מצוין, יונתן לוי, תראו את המהירות שלו, מסיק את הכדור, מרים את הראש, מחכה, מי עוזר ליונתן לוי, אחד על אחד, מול ג'יניה, הנה יונתן, ג'יניה מנסה לחסום, יונתן, כדור לא טוב, פדרו מרחיק. דניאל סולומון תמיד ראשון לכל כדור, קופצני מאוד. השחקן הזה, איי, זה כואב, ושם הגיע לרגל של ויקי כחלון, הגן הימיני של רמת השרון, השופט אומר, ממשיכו לשחק. בוא נראה, יש לו נעים שם מוטי מלכה, של קשת אורוגס. אדום עולה, אדום עולה, זו השירה, למרות שהיום כולם בכחול, השחקנים של נוף הגליל, אבל תראו את האסטדיון יפה, הכל אדום לבן, זה הצבעים, אלו הצבעים של מועדון, שעושה את הדרך הפתוחה כנראה, לעונה חלומית, לגבית העל. ניר, שוקרני בא לחסום אותו, סולומון בניגיה, לוי, שוב סולומון. הוא חזק נשלח לרועי לוי, יונתן לוי ורועי לוי, שניהם בהתקפה של, נופע, של רמת השרון. סלימה לול, שחקת כדור לא טוב. לוי, חכה לכדור, יש קרן. רועי לוי חיכה לכדור, חשבנו שיש כאן כדור רוחב, אבל נשים כדור קרן. אור אוסטווינד הולך לפינה. אוסטווינד מסדר את השורות של השחקנים שלו. ושמירה לשחקנים במיוחד, דניאל סולומון, מגבוה מכולם, אז ג'יניה. ברקמן הוא זה שנצמד אליו ויעשה לו חיים קשים. אוסטווינד, כדור קרן מסובב, עובר את הקו. יש המון שחקנים טובים בנוף הגליל שיושבים על הספסל, כמו ג'אבר, עוד צ'וקול כמובן, דובב גבאי החלוץ ומטפל כדיין. המון שחקנים, כמובן זה רק מספר על היכולת הטובה של הקבוצה הזאת. איתן וולגלו, שוב ליד אלמליח, קפטן הקבוצה, זה את אלי בלילטי עולה קדימה, נותן את הכדור, בלילטי יופי של קונטרול, משתלט על הכדור, מנסה, אבל ויקי שם עם הגלישה, לא נותן לכדור לצאת החוצה, ויקי על הקו, הכדור יוצא החוצה. כדורים ארוכים, מדויקים של ג'יניה ברקמן,
אדלי בלילטי, פדרו פטראצ'י מקבל את הכדור, הנה עכשיו ויקי שם את הגוף או פעם, לחימה של פדרו, זוכה בכדור, אקאווה מרווח לג'יניה, שוקרן מצד ימין, עכשיו הוא רואה אותו, אבל דרך האמצע למטי הקרוז, מה עושה לימה? לימה, אחד על אחד, משחרר את הכדור הזה, וואיב מחכה, הכדור נופל, לא, הנה מספרת, יופי של עדיפה, לא נגבר, מטיוס, או פעם, לימה, הכדור הולך לאחור, אסור ליפול ברחבה, הכדור עכשיו אצל שוקרני, מעלה את הכדור, או פעם, הנה נגיחה, לא, אולי עכשיו, מלכה למשקוף! איזו התקפה של נוף הגליל! אבל הכדור מסרב להיכנס, אוסטווינד הולך לאחור, עכשיו דרור נותן נחת לשחקנים שלו. וואה, כפי של לחץ אדיר של נוף הגליל, לא נגמר, ג'יניה שולח את הכדור, הפעם דרור מרחיק, אוסטווינד, או פעם עולים קדימה, אוסטווינד, לוי, נקבל את הכדור, שוקרני, יופי של גלישה, אבל הכדור של יונתן לוי, או פעם, באמצע, אלמליה, השופט אומר, עכשיו יש שריקה לאוויר. דניאל סולומון, בואו נראה, תכף נראה, הנה עכשיו, יופי של ביטה אחת, הנה הרוחב, שוקרני, מיד מרים את הכדור, פעם אחר פעם, אחת, שתיים, יופי של הדבקת כדור למשקוף של מוטי מלכה, עוצר נפלא עם הסיבוב, אבל הביטה שלו פוגשת רק את המשקוף, למזלו של פורז. ליד אלמליח נפצע. וכמובן... זמן טוב לבדוק מה מצבו של הקפטן ליעד אלמליח. יופי של הזדמנות הייתה עכשיו לנוף הגליל, ראיתם מקודם, נראה פעם, שווה לראות, תראו, שוקרן, מקבל את הכדור, מרים את הראש, יודע בדיוק לאן לשלוח את הכדור, לימה לא מצליח, אבל מוטי מלכה עם הסיבוב, יכלנו לקבל וחד שער, אבל משקוף שער. ליגה לנתיב, הקהל של נוף הגליל, יש קריאות שאני לא רוצה להגיד אותם, אבל בהחלט זה לא מתאים, ואני מזכיר לכם את המשחק שהפעולה, כשהוא עניין את הפעולה, תפסידו לכפר סבא, דקה 97, דיברו הרבה על המשחק הזה, והקהל של נוף הגליל היום בסדר, חשבון מיגה לנתיבי, המאמן של ניר רמת השרון, שאז היה מאמן של הפועל הפעולה, זה קהל של נוף הגליל בא בחשבון איתו, גלנטיבי כמובן לא מסתובב אל הקהל, זה לא נעים לשמוע את הקללות האלה, אבל בשבילו כמובן גלנטיבי, ספורטאי אמיתי, נעשה את הכרת מה שקורה את הקהל בשביל. עכשיו לימה, מטיוס מנסה לשמוע את הכדור, דניאל סולומון מפריע לו, לא נגמר, איתן וולבלום, יופי שהוא משתחרר, וולבלום, חיפש שם את מוטי מלכה, או אוסטווינד, שולח את הכדור מצוין, עד דויד אקאווה, בקלות, חוסר את מיקי מלכה. ג'יניה. כדור חזק של ג'יניה, אלי בלילטי די לבד, מזהה אותו, בלילטי עכשיו, הכדור אצל מוטי מלכה, מה עושה מוטי, רוצה לבוט, לא יכול, גם להכניס כדור בין השחקנים לא כל כך קל, כי איתי עוזר נמצא שם בצד השני, הכדור עכשיו אצל סגים מלול, די בנחת, מריץ את ג'יניה ברקמן. הנה שוקרני, משתחרר טוב שוקרני, יונתן לוי, חוטף את הכדור. חזק עוד פעם לאלי בלילטי, ואני אשאל את השאלה הזאת עוד פעם, למה אלי בלילטי כל הזמן לא מחוסה, אחד מהמגינים הכי טובים בליגה הלאומית שיש לנו? וכל הזמן עושה עבודה טובה.
כדור חוץ, לא. יש אווירה שם נמדה ל... בואו נראה מה היה שם, אחרי נשתה. לרמן, ניר לידו. שוב אוסטווינד מעורב תמיד במשחק, נותן לפורעה, אז הפעם הוא שולח את הכדור הזה חזק, אג'יניה, נוגע. דניאל סולמון, יונתן לוי, מתחיל להתקדם, יונתן לוי. שם. יופי של חטיפה של רוי שוקרני, או פעם. לרמן, שם יזדחת סולמון. תחק לדעת! תחק לדעת, בואי! חייב לצייר, רואים חביבה למה הקטנות האלה עם התפיסות. כדור הלך ימינה לביקי כחלון. אביאל בן חמו מחכה לכדור, אבל הוא צריך דניאל סולומון. סולומון, שניים מקיפים אותו. מה עושה סולומון? לאור אוסטווינד. דרור חייב לעלות קדימה, עכשיו הוא יקבל את הכדור. הנה ניר, אחד על אחד, הולך עוד פעם לאוסטווינד. נחסה, מה אני עושה עם הכדור? שולח אותו לניר. כדור טוב ליונתן לוי, עושה את הסיבוב לאמצע. הנה עכשיו עוד פעם אוסטווינד, יכול לבעוט. אוסטווינד בועט! חיים של השואר, סכין מלול. כמה מסוכן אוסטווינד, הכל מתחיל אצלו. כדור חזק, השואר יוצא. די בקלות. אוסטווינד, המון דברים לוקח על עצמו. גם במרכז השדה, גם בהגנה וגם בהתקפה כמובן. עכשיו ראיתם את הביתה, הידיים הפתוחות של סנטי מלול. סולומון, יופי של עידוד יש כאן. יפה, שיש תופים, קצת תרבוקות, זה תמיד מעניין. אלי בעלילתי, מוטי מלכה מתחיל להתקדם. מוטי מנסה לעבור, עובר, נכשל, לא. צולל יותר, אומר השופט, המון דרמה מוסיף מוטי מלכה לנפילה הזאת. ואור לוגסי לא אוהב את הדבר הזה. לרמה ליד הכדור, עדניר דרור. שוקרני בא אליו. שוב אור אוסטווינג. ליד אלמליח, חם מאוד, משתלב על הכדור. נותן אותו לשוקרני בחזרה, לוהיב חביב אללה. וואהיב מתחיל להתקדם, סולומון דבוק אליו. זורק אותו ועכשיו ישיק עליו. דניאל סולומון אומר, לא עשיתי כלום. שקל אומר, לא עשיתי כלום. בוא נראה. הנה הוא האיב, הנה סולומון, כן, יוצר אותו טוב, בחוכמה, יש כאן שריקה. בואו נהיה עכשיו עם ה... חפיס צהוב. עכשיו, או פעם, מלכה, 26. נסה לעבור, איי איי איי. רמת השעון, עומרי שישל. כל כך שקוף לעיני השופט, על הקו של השישה עשר. אז היה לנו כרטיס צהוב לדנואל סולומון. איתן וולבלום ליד הכדור, כולם מחכים לכדור שלו. שחקן אחד בחומה, האם נוף הגליל בדרך לראשון, וולבלום, הכדור שלו הולך אחד, הנה נגיחה! לימה, קרוז, מתיוס! עושה תחת אפס, לא מחוסה, לא שמור, איתן וולבלום, כבר שם את הכדור לראש של איתן. מתיוס, נהיה מתיוס, עושה את ההבדל, תחת אפס, יופי של תמונה שם עם הצלמים. כמובן כל אחד יקבל תמונה אליו הביתה, אבל עכשיו נראה את השער היפה הזה. איתן וולבלום, סובב, אחד, נועץ לפינה. מתיוס, לימה, קרוז. אפס. לימה לימה, 14 דקות בלבד, הספיקו לנוף הגליל, הספיקו לירון אוכלבון לראות יופי של תרגיל אחד לראש של לימה קרוז, ואיך חלוץ כזה לא שמור ולא מחוסה ייתן את התשובות יגאל אנטבי והחניכים שלו. הבטחנו לכם שערים במשחק הזה, התחלנו לקיים החל מדקה 14 וחצי. אור לוגסי מבקש ממלכה לא להיכנס למשחק, כל עוד שלא שרק. אוסטווינד, איך תגיב ניר רמת השרון? תראו את חטיפת הכדור, מוטי מלכה מתקדם, עד מוטי מלכה רוצה לכבוש, בועט! אתה לא נכונה של מוטי מלכה, יש כדור כאלה. שניים חיכו, גם אלי בלילתי וגם למקרוז, אבל מלכה רואה רק רשת. עושים כדור קרן. איתן וולבלום, אופה, נשלח לפינה.
כל נוף הגליל כאן על הרגליים. איתן! איתן! ראיתם איזה כדור של אומן. איתן! בואו נראה עכשיו. אז אלי בלילתי עושה את הדרך לרגל הזמנית שלו. איתן! איתן וולבלום אומר, תפדל, זה שלך. שחקנים שם דוחפים אלי בלילתי, כדור קרן לנוף הגליל שמוביל 1-0. בלילתי, הכדור שלו עולה, מסובב, הנה נגיחה! יש כאן נגיעת יד, לא אומר השופט, ג'יניה כמעט עושה 2-0. כמה מסוכנים רמת לנוף הגליל במצבים הולכים. תראו עכשיו את הדהירה הזאת של כחלון קדימה. מחכה כחלון, נחסם. אלי בלילתי. דוק מה עשה שם, מאמן, אבל עכשיו שוקרני דוהר קדימה, נוף הגליל, רואה בעיניים, שולח את הכדור לוהב חביב אללה, ווהיב עוצר, מתחיל להתקדם, עדיין ווהיב בועט לגוף של איתי עוזרי, למה אתה לא מוסר, יא ווהיב? בצד השני, אבאל בן חיימו, אבאל דוהר קדימה, אקאווה בא אליו, בן חיימו, הנה עכשיו בן חיימו, מתקדם, עדיין בן חיימו, פלס את הדרך, לבד, נותן את הכדור יונתן לוי, לוי, אולי בימין, שולח את הכדור לגוף של ג'יניה, חוזר לאחור, לוהיב חביב אללה, יופי של קצב יש לנו כאן, דניאל סולומון, חוטף, נופל, ושומע את השריקה. ויקי כחלון בא בטענות למאמן, ירון אופן פשוט עושה לו, כביכול הטעיה על הקו, תנועה אופיינית לירון, אבל ירון אומר, לא עשיתי כלום, אשמח אם נבדוק את זה עוד פעם, כשהכדור היה באגף ימין. האם באמת ירון מפריע או עושה הטעיה לויקי כחלון? גם את זה כמובן אולי נבדוק בהמשך, אבל הנה עכשיו, הנה הנגיחה. הכדור הזה נתז מהראש של הבלם ג'יניה, אבל המצב לא מנוצל. עוד כדור חזק, נחמו. יד עם מליח, דוחף, והכדור יוצא החוצה. שבע עשרה דקות של כדורגל, 1-0 מובילה נוף הגליל. מהנגיעה היפה של לימה קרוז מתאוס. יש כאן שריקה. הנה האווירה של מבצע דויד אקאווה, או בצדק, על ויקי כחלון, אור אוסטווינד. אוהב את המצבים הנייחים, שניים בחומה, אוסטווין שם, כחלון שם, מי ייקח את הכדור הזה? בואו נראה. ברור לי שזה אור אוסטווין. קהל שורק בוז, השאלה איך זה ישביע באמת על, על השחקן, הקפטן המנושא הזה. הנה עכשיו, אוסטווין, הכדור חד! יופי של הדפה של השוער, לא מסתכל, סגי מלול. קרף לקרן. סגי מלול, מאגרף לקרן. אור אוסטווינד, הכי קרוב. כבר מוכן. עוד כדור חד של אוסטווינד. הפעם מלול מסייך לאגרף עד האמצע. שוקרה לנוגח. בעליל תשען, מלטה, שולח את הכדור חזק. אבל נגיחה של ניר דרור, שולח את הכדור הזה החוצה. אתם עמידים! וצימון, מה קורה? המון טענות יש אצל ירון לקוון. מוביל 1-0, תתרכז בשחקנים, אדון ירון, תחשוב על השני. מנגד יגאל אנטבי חושב איך להשוות. עכשיו עוד חטיפה באמצע של פדרו, הולך הביתה לסגי מלול. לא לוקח צ'אנס, מעיף את הכדור הזה חזק, שם רואי חביב אללה, אבל גם מלכוביץ' פה, אז הכי קל. צ'ה! צ'ה! תחלוק אותה כבר! הנה חטיפת כדור. יאללה רואי! לוי, חיכה לכדור, עכשיו כדור מוציאן, בן חיימו מתקדם, יופי של חסימה. כמה ניסיון יש לדויד אקאווה. לימה חיכה לכדור, אבל הוא מנציג אותו כדור שם. מה אתה לא?
לחימה, אוספין, חלק של אותם. לרמן עולה קדימה לעזור לחברים שלו. שקל, ולקחנו ללך קדימה, תעלי ימינה, אבל בינתיים בואו משחרר את הכדור, עדיין אצל עומרי שקל. לרמן ניסה להתערב. דיוויד עקבה דרך האמצע לאוהים חביב אללה. חייב לראות עוד קדימה אוהים בשביל לקבל כדור טוב. שוקרה ליפותי חמין, אבל הכדור הזה חזה. מה ניסה לעשות? ג'יניה? גם הוא לא ממש יעיל. בואו נראה את השאר. יופי של שאר. איתן וולפלו. אחד מדויק לראש של לימה. הרחק מהשוער, 1-0. הנה הקר, הנה האולטרס של נוף הגליל, כן כן, שמחים ומושרים, חזרו גם הוותקים, הסורים של נצרת עילית דאז, כולם נמצאים היום כאן, מלווים את הקבוצה בדרך כנראה הפתוחה אל ליגת העל, את אבול בלום נוגח, אלי בלילתי, אוסטווין בא אליו, בלילתי על הקו, עד שאת הכדור הזה החוצה. פדרו חוטף, לימה רואה את מלכה, שולח לו את הכדור איי איי איי, חזק מאוד החוץ אוסטווין נפגע כל בסדר, הקפטן ברי, מה שחשוב כמובן עכשיו מחכים לשוער של רמת השרון לשחרר את הכדור הזה סוגרים 22 דקות של כדורגל נכון לעכשיו, עכשיו עולים ל-57 נקודות 50 ל-60 נקודות נוף הגליל עם השארת רמת השרון 43 נקודות, 60 נקודות, וואו זה המון ליעד אלמליח לוהיב חביב אללה שוקרני שם נותן לו את הכדור מקבל בחזרה והיב חזק הכדור חזק מדי מה עושה והיב יפה משאיר את הכדור בחיים אבל פסט דניאל סולמן חביב אללה חביב אללה כולם כמובן שרים, והנה, גם אוהדים שצריכים לדאוג ולהסתכל לשעון ולהיות זהירים עם שקיעת השמש. ליד עם השקיעה, תטוסו הביתה. אז אמרנו לכם, איפה שהאוהדים החמודים האלה שם עומדים, הולך להיות גם אסטדיון יפה, מגרש לנוער, מיושר. רק בנייה טובה יש כאן באזור הזה עכשיו אלי בלילתי חוטף את הכדור נותן אותו ליעד מליח וואהיב איי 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 לא מצליח להשיג את הכדור הזה אבל ג'יניה שם עושה את ההטעיה התחיל דרך הקו האחורי ליעד מליח שלישייה פתוחה מאוד יש אצל ירון בקו האחורי שוקרה לנסע עם ה... הנגיעה הזאת לא כל כך הצליח, הייתה וולבלום, המון מאמץ משקיע דרך האמצע, הוא החדיר על פנימת כל ההתקפות של נוף הגליל, שוב איתן, מקבל את הכדור בחזרה, פדרו לידו, דיוויד אקווה, מה עושה אקווה, עושה את הכדור לרמת השרון, לרמן, יוגי מה עושה, לאוסטווין, אוסטווין, עוד פעם, בן חמו, ויקי עולה קדימה, בן חמו מתקדם, זה יכול להיות מעניין. בן חמו הולך לפינה, זה שם רואי לוי, לוקח על עצמו את המשימה הזאת. לוי רואה את אוסטווינד. עוד פעם יקבל את הכדור מתי עוזרי, ויש שם עבירה. דיוויד אקווה אומר לו, נגעתי, אבל דחיפה קטנה שלך, אקווה, מעיפה כל שחקן. אז תעשה את הדברים טיפה, עדינות יתר. אחרת תשמע את השריקות. איפה של שעון יש כאן? הוא מראה 1-0,
נוף הגליל. אור אוסטווינד, זה שלוקח את הכדור הזה. מקודם בחן את הערנות של השואר, סגי מלול, ואמר לו, אני כאן, אני הערני. אז עכשיו נגיד לו דיר בלק, אוסטווינד יד הכדור. אור אוסטווינד, כולם מחכים לכדור שלו, האם רמת השרון תצליח להשוות. מהכדור של הקפטן, אוסטווינד, הכדור הזה אחד לידיים פתוחות, הפעם של השוער, סגי מלול. למד אותו. כל פעם שכדור אצל אוסטווינד, הוא רואה רק את המסגרת, הוא רואה את זה. ליאת מליח. לאט לאט נותן את הכדור לאיתן וולבלום. מה קשה לעשות את הכדור בשביל לקבל את הכדור? שקרן מאחור עכשיו, עכשיו שוקרן ינהג קדימה, מתחיל להתקדם, רואה שוקרן אחד על אחד, עובר טוב, שוקרן חייב את הרוחב, אבל הכדור מראש של דיור, מתקן את הכדור מקודם, נותן לשוקרן לעבור אותו, אבל מי עצם את הראש, שלח את הכדור לקרן. איתן וולבלום, מה אומר לבלילתי? שלך, בלילתי לא ככה אתה. זה כדור חוזר, בלילתי, מכיר אותו. הולך לאחור, מכיר כדור חוזר, ונותן לאיתן וולבלום לעשות תעבודה. מוטי! מוטי, כדור חוזר! פאפא! קרן לנוף הגליל, שמחפשת לכבוש את השני. הנה ליד, הנה ליד! איתן וולבלום, הכדור עולה... הנה נגיחה של אקווה. עשה לו עוד כמה סנטימטרים, ומנצ'ה שם ניר דרור, יאללה כדור, צא החוצה בבקשה. סומכים כל הזמן על הגובה של ג'יניאר ושל אקווה, כל הכדורים הגבוהים האלה. הפעם הוא צלח להם. סולומון. הביתה לשוער, סגי מלול. אבי בא אליו. אבי בחדיק שם, תראה את סולומון מהקדים, ותקבלו ללוי. מחכה לניר, לוי. זה היה כדור אצלו, יופי של שחקן, נותן את הכדור לאמצע, זה יכול להיות מעניין. שקל בועט. בלי שקל. לא מדויק, בועט החוצה. יונתן, לא, לוי עושה את הכל נכון, עד עמרי שקל שמחליט שהוא בועט, אבל להציע, אחרי השאר. ליד אלמליח. מי יאיר את השחקנים של ניר רמת השרון? סגי מלול הולך שמאלה, דוד אקווה שם. אלי בלילתי על הקו מחכה לכדור עכשיו הוא אצלו קח לו רחוק, נותן לו טיפה להתקדם בלילתי לצד השני, איי איי מה עושה, וואי, חביבאללה לא מצליח להשתלט על הכדור, אקווה שם, לתקן דוד שוב ג'יניה ברקמן שוקרני לוי בא אליו, שוקרני מנסה להשתחרר עכשיו הוא מצליח לנער אותו, אבל הולך דווקא לאחור ליד אלמליח נזהה שם את אלי בלילתי די לבד, בן שלנו קרוב אליו, אלי בלילתי עכשיו מנסים לצלוח את הכדור, אבל אל מלחמה שולח את הרגל וולבלום, בלילתי נופל, סולומון זוכה כחלון מהקדימה חייב למסור ויקי כחלון, מתחיל להתקדם, עדיין לבד נגע מאחור, אוסטווין, עמרי שקל, מקבל את הכדור יופי של כדור של חמו, בן חמו מתקדם, משתחרר ליד אלמליח או פעם, מתקן בן חמו, מגביע את הכדור, הפדרו פטראצ'י לימה מנסה, והיב כמה פיזיות יש אצל השחקן הזה, אבל הפעם הוא לא מצליח להשתלט על הכדור גב לרמן איתן, קדימה קובעים
עוד טווי. באמת, הוא באמת! עכשיו גילה, שלב של העקבים, אבל הכדור הזה יוצא חוצה. פשוט, רואים. הלב של רבת השרון, עוד טווי. המון דברים טובים, עושה. אימא לשער. והנה, שוב האוהדים המסורים של נוף הגליל. שכאן עדיין מתקרבל, אומר יאללה מצוות תמיד. שואל, יוצא ועובר את הקו. הסגין מלול, טעות לא אופיינית. מתווכח, ואוי ואבוי, אומר ירון אופנבוים על הטעות הזאת. בוא נראה עוד פעם את השוער יוצא, קולט, לא מצליח לעצור את עצמו וצועק קדימה. בוא נראה עוד פעם. השוער יוצא, אדוני, זה מחייב צהוב. צריך כאן צהוב לשוער סגין מלול, אור לוגסי, לא שולף. אוסטווינד, הנה עכשיו, בואו נראה איזה ביצוע מחכה לנו. האם יבעד כמו הכדור, תראו איזה עקב. ועכשיו הוא אומר לכולם, נכון שישה ליד הכדור, אבל ברור לכם מי לוקח אותו, זה רק אני. שלוי ישכנע אותו, בואו נראה. חומה קדושה יש שם, האם מישהו שוכב? כן, יש. יש אחד ששוכב. לאחר שהכדור יפגע לו שם באזור רגיש או בפרצוף. אוסטווינד פועט למעלה, בואו נראה, בואו נראה. התייעצות, ועוד התייעצות, הזמן עובר. יגאל אנטבי מסתכל לשחקנים שלו. בואו נראה מה מתכננים השחקנים שם. אור אוסטווינד הוא זה שיקח את הכדור הזה. גם עמרי שקל, גם יונתן לוי, גם רועי לוי, אבל אוסטווינד מתקדם. אוסטווינד, לחומה. לא נגמר, יונתן לוי מעלה את הכדור הזה, הנה נגיחה, הכדור הזה מורחק, או פעם, ויקי כחלון נמצא שם, כחלון מחזיר את הכדור לכל הסלט שם, אבל הכדור הזה מורחק, או פעם, הרחקה לא טובה, אבל לימה שם, לימה מתחיל להתקדם, מזה שאפשר לעלות קדימה, נותן את הכדור למוטי מלכה, מלכה חייב לשמור את הכדור בחיים, מלכה נותן אותו, או פעם, לימה, התקפה נגדית מצוינת, לימה מתקדם, עדיין לימה נותן לו עם חביב אללה, חביב אללה חייב למסור, חביב אללה עם הכדור, קרן. יופי של קצב יש כאן, אבל יופי הגליל יכול לעשות עוד טיפה יותר מהתקפה הנקדית הזריזה הזאת כשהכל מתחיל אצל לימה מתאוס. איתן וולבלום זה שהוא לוקח את הכדור, טיפיתי לכדור טוב יותר של אור אוסטווין, אבל ראיתם מיד ההגנה כמובן פולמת. יופי הגליל בצד השני כעבור שניות אחדות סיגן כדור קרן חשוב מאוד. וולבלום לוגזי מאשר, שחק יא איתן. הכדור עכשיו עולה, מסובב. למה, למה? צועק הופנבוים בצדק. הכדורים האלה פשוט הולכים ככה. במקום לפגוש ראש כחול. של נוף הגליל. כחול אדום. תראה שנייה שמורידים מישהו. תשים לב. לימה, אוקיי, עכשיו טעות של יוגי, נותן את הכדור לשוקרני, שוקרני, אחד על אחד, מחזיר את הכדור ללימה, מתאוס לימה, הנה הרוחב! יופי של פגישה של חביב אללה, אבל הכדור עכשיו עדיין מסוכן, לאחור, אלי בלילתי, משתלט, אחת, שתיים בלילתי, הנה נגיחה! מוטי מלכה, או פעם, אין סיפור אהבה, פעם זה עמוד, פעם משקוף, מוטי מלכה. שואל מה עוד צריך, מסתכל אל השמיים ושואל מה אני צריך לעשות עוד טיפה יותר בשביל לכבוש, והנה הקהל מחזיר לו באהבה, מוטי מלכה, מוטי מלכה, אלי בלילתי כמה חכם, שם את הכדור על הראש שלו, הנה עכשיו הכדור מוחק, עד אלי בלילתי, נותן את הכדור, מלכה, למשקוף, לעמוד שם, כמעט כמטוסית השני. יופי של התקפה כמובן של נוף הגליל, מוטי מלכה כבר מתחנן לכדור, אבל הוא נמצא בנבדל, חייב להיזהר. ג'יניה. אני חושב שכדאי שנתחיל לצער כאן. כן. שעון קיץ, ותכף גם סוהל דאוד האגדי דואג לנו לאור, ויהי אור. עכשיו הכדור אצל נוף הגליל שעולה קדימה, אבל הכדור אצל עמרי שקל.
מלחטיבת הכדור, פדרו בטראצ'י, נעד קדימה, עושה את הסיבוב, לא כל כך מצליח, נגישה לכל להניש, יונתן לוי, דוהר קדימה, תלות יונתן לוי, שולח את הכדור, מה עושה יונתן לוי? איתיום בינו לבין אוסטריד, שוקרן זוכה בכדור. פדרו, מלכה, זה שלי אומר. פרדליה מלכה, מקבל בחזרה עכשיו מלימה, מלכה מנסה. אבל פעולה טובה של איתי עוזרי, שעוזר לקבוצה שלו להישאר רק עם 1-0. עולה קדימה עכשיו ויקי כחלון, על הקו, שניים באים אליו, שקל מאחור. עוזרי מאחור. לאט לאט שחקנים לרמת השרון עולים קדימה, איי איי איי, אור אוסטווין. רוב המאמץ עכשיו מחליק, נתן אותה כל מעלות קדימה, איתן חורש, מתקדם לבד, איתן, או פעם, יופי של כדור, למוטי מלכה שפניקה. טיפה היה זריז מוטי מלכה, נתפס במלכודת. ביקשנו אור, קיבלנו אחלה תיאורה. כל המשפחות מגיעים כמובן, כל משפחה עם השחקן יעודד לראות את מה פעמים באמת עוד איך פתוחה כנראה היום, גם היום תשאיר את הנקודות כאן בבית, אבל אדוני העולם, גם מסביר את רמת השרון, עכשיו אמרו שקל שולח את הכדור, אביאל בן חמו נדחף, השופט אומר, אין כאן כלום. נזהר, נזהר מהדחיפות האלה של דוד אקווה. לוקס אומר שהכל בסדר, הנה עכשיו, נראה עכשיו עוד פעם את המצב המסוכן הזה. הנה נדחה, לעמוד. מודי מלכה, לוקח מפוזר. נדחף, עושה סיבוב. פדרו, השופט לא שולק על הקטנות האלה, אבל פדרו חייב להיות ערני יותר, ועכשיו מחזיק את הרגל ונופל, מסמן משהו לא טוב שם, פדרו פטראצ'י. שולח את הכדור הזה לא טוב, מיד נופל, מסתכל אל הספסל, כמובן המאמן של נוף הגליל, תכף נראה מה מצבו של פדרו. האם הוא מסכן את עצמו ולא יוכל להמשיך? מחמוד ג'אבר, כמובן באותו תפקיד, קם ועורך את החימום, עד שנבדוק עם פדרו. זה מידע משהו רציני. אמרנו יש קהל והוא דומיננטי היום, הקהל של נוף הגליל. עכשיו הוא קצת נרגע, כבר את הקבוצה שלו מובילה 1-0 כאן מול ניר רמת השרון. לא לוקחים צ'אנס, בודקים את מצבו של פדרו, אבל מחמוד ג'אבר קם לערוך את החימום, השחקן המוכשר הזה. אחד מתקליות העונה, אני חושב, מחמוד ג'אבר. יחד עם אלי בלילתי, שחקן העונה באמת שעושים עבודה טובה מהפקטורים החשובים של נוף הגליל. אוסטווין, לרמן הולך הביתה. ברקוביץ' הוציא כבר כדור אחד מהרשת, והמשקוף והעמוד מונעים את השערים של מוטי מלכה. בסער נשמע את הצעקה של השחקן נופל שם, ודיוויד אקווה אומר לא עשיתי כלום, אז לא אמרתי לדיוויד אקווה הקטנות האלה שלך הן כל כך גסות, ועכשיו הוא רואה את הצהוב אדום, כרטיס אדום צהוב שני לדיוויד אקווה על הדריכה הזאת, משאיר את השחקנים שלו בעשר השחקנים, חסר אחריות. דיוויד אקווה מבין טוב את הטעות, לוחץ יד לשופט ויוצא, וכמה חסר אחריות דיוויד אקווה.
נקבל 30 דקות, אומר שיפסיק עם הקטנות האלה. דחיפה קטנה שלך מעיפה שני שחקנים ביחד, לא שחקן אחד. ועכשיו דורך על הרגל ורואה כרטיס אדום. בואו נראה עוד פעם את המצב המסוכן הזה, כל כך מתוסכל, אקווה מוריד את החולצה וזורק אותה, אבל תבוא בטענות אך ורק לעצמך, הנה עכשיו, אנחנו שם, הסוט הזאת בכניסה של דוד אקווה מחייבת את אור לוגסי לשלוף כרטיס צהוב שני ולשלוח אותו החוצה. אקווה עושה את הדרך החוצה, מבין טוב את המשמעות להשאיר את החברים שלך בעשרה שחקנים. כבר דקה 40, יש עוד מחצית ארוכה ושלימה, וזה כמובן ישנה המון עכשיו. כמה חסר אחריות, כל כך רחוק מהשוער, ליד כדור חוץ שם, אתה עושה את האווירה המיותרת הזאת, עכשיו משלם את המחיר. ניר שולח את הכדור חזק, אז כן, עשר השחקנים של נוף הגליל מול החלסר של רבת השרון בגלל הרחקה. והנה עכשיו שוקרני גוהר קדימה, לא מתעניין ביתרון מספרי, שוקרני לאחור, ג'יניה הולך ליד מליח, איך שהוא מנסה להרים את דוד אקווה, שמבין טוב את הטעות שהוא עושה, ויורד לספסל כל כך מתוסכל ומאוכזב. צד השני הכדור הזה יוצא החוצה. יורד מהמגרש, מאוכזב, מתוסכל, ואמרנו שיבוא בטענות אך ורק לעצמו דוד אקווה. גם המאמן שלו לא אוהב את הצהוב המיותר השני הזה. איך רמת השרון תנצל את העובדה שהיא עכשיו ביתרון מספרי. הכדור של ניר בשלח חזק לאיתם וולבלו. ג'יניה, שוקרני לידו, מוסר לו את הכדור. רואי מתקדם, עדיין שוקרני. אולי יעשה זאת לבד, אבל תמיד ברקמן נמצא מאחור, נותן לו את הכדור עוד פעם לאיתם וולבלו. איתם. נצליח לחזיר עוד פעם לברקמן, אבל לחץ טוב שם. של שחקני רמת השרון, הכדור אצל רואי שוקרני שמצליח להסתנן, שוקרני מול ניר, עושה את הסיבוב, עדיין שוקרני, מישהו חייב לבלום אותו, שוקרני נותן לו עם חביבאללה, נופל שוקרני, רואי עושה את הסיבוב, השופט אומר, תמשיכו לשחק, עוד שוקרני, השופט אומר, ראיתי, תשחקו, עכשיו, תודה רבה, תגידו לחוצה. יואב כמה עצבים על הקו של נוף הגליל, גם המאמן וגם הסגל שם, כולם קופצים. דורשים לשתי עבירות, אחד על שוקרני, אחד על ווהיב חביבה. שוקרני נופל, הנה ווהיב. יש שם התקלות קצרה ברגל שלו. פדרו שולח את הכדור החוצה. לרמן מחזיר את הכדור לשוער סגי מלול. למה למה אומר סגי מלול? הוא לא מחזיר את הכדור לשוער, הוא כזה יודע מה הוא עוזר. עוזר כדור חוץ לטובת נוף הגליל. שוקרני, חייב לדור קדימה, ניר מולו, שוקרני, מתחיל להתקדם, שוקרני, אי אפשר לבד, יא שוקרני, אוסטווין. לרמן, שקל הולך ימינה, כחלון מתקדם ליד ליד, שוב עומרי שקל. איתי עוזרי, אור אוסטווין אומר לניר תעלה קדימה,
הכדור עכשיו נשלח לניר דרור, ג'יניה שם, רגל גבוהה וארוכה שלו. הנה הכדור יוצא החוצה. ניר, לא בין התחף, שוקרן מזוכה בכדור. שלוש דקות זה בזמן. לרמן. כדור יוצא החוצה. שיש עבירה על שחקן הנוף הגליל ודרקמן שלם. לוגסי אומר לג'יניה שחק. כדור חזק של ג'יניה לוואיב חביב אללה. עושה את הסיבוב וואיב. כדור יוצא החוצה. הנה מנהל הסטדיון, האגדי של נוף הגליל, אחלה עבודה עושים כאן, כל הצוות בזכותם לומר. אוסטווין משתחרר, מתקדם, יופי של כדור! פדרו לא לוקח צ'אנס, למרות שהשוער היה שם, יכל לקחת את הכדור, אבל כשלא מדברים אחד עם השני, אז יש קרן לרמת השרון. להזכירכם, בדקה 40, נוף הגליל עם 10 שחקנים לאחר ההרחקה של דיוויד אקווה. שני כרטיסים צהובים, עבירות קטנות מטופשות שולחות אותו החוצה למקלחת מוקדמת. הנה עכשיו עוד כדור קרן שינעל את המחצית הזאת לטובת רמת השרון. מי שקט שם? המצב האחרון יכול להיות מסוכן, שקל מעלה את הכדור, מסובב. הכדור עובר את כולם, יוצא החוצה. וכולנו מסתכלים אל אור לוגסי, תכף נשמע ממנו את השריקה שנועלת את המחצית הראשונה. ראיתם את השער היפה של דימה קרוז. עוד כמה אירועים מעניינים, בעיקר של מוטי מלכה, שפעמיים נחסם, פעם משקוף מהרגל ופעם בעמוד עם הראש. נשאיר את התוצאה 1-0. סגי מלול לוקח את כל הזמן שבאולם. עכשיו הוא מחדש את המשחק. דניאל סולומון קופץ, שקל שוב סולומון, דרור לאמצע, בחור אוסטווין, עד שתיים סיבוב, נפלא לבן חמו. שואה שם. סגי מלול. מסתכל, האם יחדש את המשחק? לא אומר השופט אור לוגסי. תהיה לי את הכדור, לכו להפסקה. הפסקה, אני מציע לכם כמובן לעבור לערוץ הקיבוץ, לראות עוד שערים מתדיונים אחרים, ואז להיות שוב איתנו למחצית השנייה, לראות מי תחייך בסוף, נוף הגליל או רמת השרון. הפסקה, ממשיכים. לא סרקת לו ונתת לו אדום סתם. אתם מצטרפים לערוץ הקיבוץ של הליגה הלאומית. שוב שלום לכם, אנחנו כאן בנוף הגליל. תכף יהיה לנו גם חילופים אצל שתי הקבוצות. עזבנו אתכם 1-0 לטובת נוף הגליל, מהשאר של לימה קרוז. וזה האירוע שמדבר עליו. זו הכניסה של דיוויד אקווה. יש כאלה שאומרים שכאן אין אדום. נראה את זה מקרוב. או פעם, אקווה שופט הולך, מתייעץ. אז מקבל את הקריאה כמובן, לוגסי. וקורא אליו, וכחלון אומר לו, זה צהוב שני. שולף את הצהוב הראשון, את השני לאקווה, ואז את הכרטיס האדום. מי עם החילוף? חילוף ברמת השרון. סרסור, מוחמד סרסור.
זה שיכנס מחמוד ג'אבר גם ש... אז מחמוד ג'אבר ומחמד צרצור, אלה שנכנסו בשתי הקבוצות. אז בסדר, מי יצא ומי? אם זה כמובן... הנה, מחמוד ג'אבר, 24 על הגב. הוא זה שנכנס, החליף את פצוע. לא, פדרו הולך לעמדת העולם. מחמוד ג'אבר מצטרף יחד עם איתן גולדבלום לחלק בקישור. אז מבטרים על החלוץ מוטי מלכה. ומי שנכנס מחמוד ג'אבר. להזכירכם, עשרה שחקנים, נוף הגליל, אז מוצאים את החלוץ מלכה. מחמוד ג'אבר הוא זה שעושה את העבודה בקישור במקומו. צרצור מחכה לכדור, הנה נגיעה ראשונה של מחמד צרצור. כחלון לצרצור, מתקדם, נותן בחזרה. איפה זופוב של יונתן לוי לא מצליח. איך תפתח עכשיו רמת השרון את המחצית השנייה? שהיא יתרון למספרי, איך זה יעזור להם באמת. כחלון, מחמד צרצור מחכה לכדור. עכשיו השופט שואל. עכשיו תקופה מיותרת, והשופט מבקש מאיתן וולבלום להרגיע את העניינים. אז אור אוסטווינד שאמר, אני לא יכול להמשיך, זה שיוצא. מחצית טובה הייתה, לא? ואחר כך עוזב אותנו, 16 יוצא, 15, מחמד צרצור, הוא זה שנכנס. סרט הקפטן עובר לדניאל סולומון. כחלון, ליד הכדור. מקבל עכשיו כחלון לעומרי שקל, שקל מתקדם, שולח את הכדור הזה גבוה, גבוה! עד השוער שמאגרף. לא יוכל להמשיך אור רוסטווינד. הנה שקל מתקדם, שולח את הכדור, עובר את כולם, אבל לא את השוער סגי מלול, שגם הפעם הולכים בחוץ. מתחיל להיות קרייר כאן בנוף הגליל. עוד כדור חזק לג'יניה עם הרגל הגבוהה, שולח עד איתי עוזר, כדור לא טוב, סולומון מרגיע את העניינים. הנה כחלון, ימינה. ולכם הוא נותן למחמד צרצור. מתקדם להשתחרר, שולח את הכדור. פדרו פטראצ'י. הולך להיות בלם. פדרו. יחד עם ליד אלמליח, יחד עם ג'יניה ברקמן. בעצם במקום דיוויד אקווה. שראיתם עושה את ההגירה ורואה את הכרטיס האדום. כחלון נותן כדור לאמצע. דניאל סולומון חוסר בגופו את הכדור ליוגב לרמן. איתי עוזרי מבקש מכולם לעלות קדימה. עכשיו הוא עולה בעצמו קדימה, נותן את הכדור שמאלה לניר דרור, שולח כדור טוב לידיים של השוער. מתן פלג כאן לערוך חימום. זה אומר שירון לא כל כך מרוצה מהאגף הזה של שוקרני. עכשיו עושה עבודה טובה, משתחרר, שולח את הכדור. חביב אללה שם נפגע, השופט אומר תשחק. לימה משתחרר טוב, לימה רואה שם לבד, דוהר לבד, לבד. וולבלום מחכה לכדור, אבל לימה נחסם על ידי תאי עוזר. שוקול, גם הוא קם להתחמם, שחקן שעולה תמיד דקה 65-70, אבל דברים טובים עושה תמיד כשהוא עולה. אז הוא מתחיל עכשיו את החימום, מגביר את החימום יחד עם מתן פלג ורובי אגדי, שגם הוא זכה לשלט כאן בנוף הגליל. ויקו כמעט משתחרר בסכנה שם, ויקו כחלון, אבל משחרר את הכדור שמאלה.
כהן. נסה להשתכלל רועי כהן. שוקרה נחוסה בגופו והכדור יוצא החוצה. כל הטובה מאוד של רועי שוקרה. הנה מיקי כחלון. עולה טובה מאוד. שולח את החברים שלו קדימה, בצד השני. רועי שוקרן. לימה מנסה. מורגש עכשיו שחסר שחקן נמצא לנוף הגליל. קצת רחוקים אחד מהשני השחקנים. מעניין איך ירון יסדר את השורות. מחמוד ג'אבר. כדור נע שמאל על אלי בלילתי. בלילתי בנגיעה. איתן וולבי מצליח. בן חמו, אביאל בן חמו נעה קדימה. עדיין בן חמו, עד פדרו בטרנצ'י, שולח את הרגל לחזקה החוצה. רוצה להסביר לאן הוא הולך? עוזרי משאיר את הכדור לחבר שלו. ביקי כחלון, לימה בא לעוזרי. אני פורז. לרמן. ניר דרור. יונתן לוי הכי קרוב עכשיו. בן חמו כל כך רחוק, מחכה לכדור עכשיו משקל. איתי עוזרי, קטלון. סרסור עושה את ההטעיה ומושך ימינה. אבל הכדור לא מגיע אליו. בן חמו שומר את הכדור אצלו ברגל. בן חמו לדניאל סולומון. סולומון משתחרר. כדור קצר. לא טוב. נרים קדימה, סרסור לא לאחור. רק נכנס, סולקום לו. גם אנטבי, חושב שצריך לעשות זאת אחרת. עכשיו נתיך את השחקנים שלו, כחלון לבן חמו. פעיל מאוד באגף הימין, בן חמו לסרסור, ניקח החמה, מקבל בחזרה, או פעם. סרסור מריץ שם את דרור, מתחיל להתקדם, דרור. הוא שולח על אגף את יונתן לוי. לוי, רוצה לבעוט, בועט! וואי וואי וואי, איזה כדור חכם, מדויק. מעלה עכשיו את ניר מטה שרון על הלוח אחת אחת. רועי לוי קיבל את הכדור ועושה זאת כל כך בכוונה. סגי מלור רואה את הכדור כל כך רחוק מהידיים שלו, חד לפינה. סרסור מתחיל, דרור נותן את הכדור. רועי לוי אחת, שתיים, איזה פס חכם. יופי של כדור, ניר דרור מגיש את הכדור על מגע של זהב לשחקן המוכשר הזה, רועי לוי, עושה אחת אחת. אלמליח מבין טוב שהקבוצה שלו בצרות עכשיו. נוף הגליל מאוד קנת בשאר המשחקים, אבל היא צריכה כמובן לדאוג שתנצח במשחק הזה. רועי לוי עושה את ההבדל. אמרתי, רמת השרון עולה מצוין למחצית השנייה, מנצל את העובדה שהביא את הרום מספרי בצד השני. הנה שוקרני, אלי בלילתי, מעלה את הכדור חזק, בלילתי, ללימה, אבל מי נמצא שם? מואב חביבה לשם את הגוף, נופל. השופט אומר, כלום, יאו ההיפ, קום. סרסור, סולומון, שוב סרסור, פדרו, ליד אלמליח. למחמוד ג'אבר, על הקו, אין כאן נבדל, לימה, עם הכדור, מתאיוס, מה עושה אחד אל אחד מול עוזרי, מתחיל את הריקוד, חייב את העזרה, לימה, בלילתי לידו, משאיר את הכדור, בלילתי, אלי בלילתי, יכול להגיש את הכדור, קצת קשה, כי חמו חוסם אותו, או פעם, לימה, קרוז, מתאיוס, מתקדם, רוצה לבוא, זה מה שהוא עושה, עושה את הביטה הזאת, הידיים של השוער, ולקוביץ' פורז. אנטבי חוגג את השער הכל כך יקר, מבין טוב שהקבוצה שלו יכולה לנצל את העובדה שנוף הגליל רק בעשרה שחקנים. אמרנו דוד אקווה בחוץ. תאי עוזרי. הנה עכשיו דרור, מגיש את הכדור הזה, אופם, פדרו שם את הראש. כחלון, עולה קדימה, נוף הגליל הולכת דווקא לאחור. הנה עכשיו דניאל סולומון, הגשה מהירה, מקבל את הכדור בחזרה, סולומון.
לוי משנה את המיקום שלו, בא עכשיו לצד ימין. לוי, יופי של שחקן, משתחרר, הכדור עדיין אצלו ברגל. לוי הולך לאחור לסולומון. לרמן, ניר דרור תמיד שם, אבל גם יונתן לוי. עולים קדימה עכשיו דרך מחמוד ג'אבר, שולח את הכדור חזק מאוד. כחלון, אז תכף מתן פלג ייכנס אצל נוף הגליל. אוקיי, אנחנו רק נעדכן שהחילוף מוכן, ותכף נראה את מי יחליף, אם זה רואי שוקרני. מתן פלג מוכן על הקו, רואה את החברים שלו כל כך מתקשים. שתיים על הגב, מתן פלג. מצוין, היום לא פותח, אבל מכשירים אותו, ועכשיו תכף ניכנס לחזק את הקו. הנה עכשיו, ספסור עם הביטה! וואי וואי וואי, הנה החילוף, הנה החילוף. אז זוהים חביבה. מתן פלג הוא זה שיכנס. מתן פלג! אז רואה שוקרני נדחף קדימה, מתן פלג הולך להיות במקומו. חייב לעשות הכל עכשיו ירון בשביל להבטיח חלק כפי לפחות שיעזור למתיוס לימה שהוא כל כך בודד שם ממעלה. אז רואה שוקרני עכשיו חוזר לעמדה שהוא כל כך אוהב קדימה. מתן פלג המגן הימני עכשיו ליד אלמליח, נותן את הכדור ג'יניה מחמוד ג'אבר לג'יניה או פעם מתן, נגיעה ראשונה, נאלץ להרחיק את הכדור, להעיף אותו כמה שרחוק. יוגב לרמן נמצא שם. הולכים הביתה. אמרנו שמוטי מלכה בחוץ. מחמוד ג'אבר במקומו, והיב חביב אללה. בחוץ, מתן פלג יחליף את והיב חביב אללה. אלו חילופים, ודויד אקווה רואה את האדום בנוף הגליל. עכשיו יונתן לוי. ניסה יונתן לוי. למה נוף הגליל חוזרים לאחור? ספסור, יופי של כדור ליונתן. הנה הסיבוב חכם מאוד, אבל הפיתה פחות מוצלחת. אמרנו מוחמד ספסור החליף את אור אוסטווינד אצל יגלנטי. סגים עלול, כדור לא טוב של סגין עלול. ביקי כחלון רוצה לחדש את המשחק במהרה. לך הביתה. עוזר היא דרך יוגי פלרמן. יוגי נע קדימה. דרור בצד שמאל, אבל הנה הכדור עכשיו לשקל. משתחרר טוב. מה עושה עומרי שקל? הולך לפינה, פלג בא אליו. מהרגל שלו. כדור יוצא החוצה. נוף הגליל תבוא לעצמה מטענות על כל המצבים, במיוחד שניים של מוטי מלכה במחצית הראשונה. הנה רואה שוקרני חייב לעלות קדימה. שוקרני נלחם על הכדור, אבל רמת השרון זוכה בכדור הזה. הנה עכשיו שקל נותן כדור מוציאן לבין חיים, הוא מנסה לעבור, יש כדור קרן מהרגל של מתן פלג. עקשן מאוד אביאל בן חמו, משיג כדור קרן. שקל, יופי של כדור. חמו שם את הגוף, זה היה לוי, רועי לוי, שכובש את השער הראשון של רמת השרון. עוזר למעלה, רועי לוי למעלה, יונתן לוי למעלה, כולם מחכים לכדור. גלרן לטובת רמת השרון, האם מסוגלת לכבוש עוד שער? הכדור הזה אחד, מסובב, הנה הנגיחה של מתן פלג, מרחיק לאחור. ספסור מנסה לבעוט, הדיפה של השוער, הנה עוד נגיחה! וואו, לוי, יונתן לוי פוגש את העמוד, את המשקוף,
במקום שהשוער פשוט יתפוס את הכדור, לא מצליח, אז מגרב לראש של יונתן לוי, בוא נראה עוד פעם, ספסור, אחת, מהמקום, בועט, שוער רק מהגרב, תראו את הרגיחה הזאת, המסוכנת של יונתן לוי, כמעט עושה 2-1 ומהפך. נוף הגליל בדקות לא טובות בכלל, זה הדקות של הקהל, חייב להעיר את השחקנים שלו, אומנם בעשרה שחקנים, אבל משהו טוב לא, משהו לא טוב עובר על השחקנים האלה, כשאנחנו רואים את רמת השרון, מנסה לדרוס ועולה קדימה, עובר זה מורחק. ניר דרור, משחק טוב, משחק מצוין למגן השמאלי של ניר רמת השרון. קהל דורש את עוד את צ'וקול, המאמן חושב אחרת, נותן עוד טיפה להתחמם. ואלקוביץ' פורס נותן לאיתי עוזרי. כחלון אומר לו, תבוא, תבוא, תעלי קדימה, לא מפריעים לך, אז תתקדם. שוב עוזרי. הולך שמאלה. ניר נמצא שם. דרור. שוב עוזרי. הנה כחלון. צרסור בא אליו, כחלון רוצה בחזרה, אבל הכדור לא מגיע לרגל. פדרו, עולה קדימה, אי, זה פדרו, יש כאן שחקה. אדום! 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 עכשיו יש כרטיס צהוב. כחלון רואה צהוב. כרטיס צהוב, מספר 2, ויקי כחלון. ויקי כחלון רואה את הצהוב לאחר הכניסה הזו לרגל של פדרו פטרצ'י, בוא נראה. זה צהוב פלוס. ככה בדיוק נשלף הצהוב השני של דויד אקווה, דרך הרגל של השחקן, ורואה אדום. לאחר צהוב שני. יאללה, פדרו, פדרו! פדרו, ג'יניה, ליד אלמליח, אחת אחת, להזכירכם, התחיל מימה קרוז, הוביל 1-0, ואז רועי לוי, מרזן, אחת אחת, פדרו, שופט אומר, אני לא שורק, תמשיכו לשחק כדורגל, אני נותן לכדור לרוץ ולזרום. סרסור, בולש! תראו עוד פעם את הלחץ שמפעיל יונתן בשופט, אומר גם הפעם אין שריקה, יש נגעת יד. השופט אור לוגס החליט היום שהוא לא קונה את הנפילות וכל הקטנות של השחקנים. הנה עכשיו שולף כרטיס צהוב, למי? לפדרו, בואו נראה. פדרו, הנה הגלישה. האם זה נקי, סרסור? השופט חושב שכן. אז היה כרטיס צהוב ל... אור, תגיד את המשחק, אור! זו הגלישה היא כל כך נגיעה, אור, לא עשו בשחקן להחזיק את הכדור ביד, כל עוד השופט לא שרק, אז יש כאן נגיעה ביד. עוזרי, התחיל להתחמם חבר'ה על קר הדשא. הזמן מראה לנו 63 דקות, התוצאה אחת אחת. והנה כחלון, עם הכדור. מליק סוגר אותו, שני סוגרים עכשיו את סרסור. שקרני, שומע את השקעה הקטנה. אבל לפדרו זה שלך. הנה פדרו, לא היה כל כך נהל לכדור הזה. יש שוקרני, שוקרני רוצה להשתחרר, הוא יודע להשתחרר. נותן את הכדור למחמוד ג'אבר. ג'אבר. אל ג'יניה ברגמן. עולה ג'יניה. נכנס מבין חיימו ונמשיך לשחק. שוקרני, גם הקהל מתעורר עכשיו, הנה אלי בלילתי, אחד על אחד, מתחיל להתקדם, הולך דרך האמצע, אלי בלילתי, נותן כדור למחמוד ג'אבר, בן חמוס שם את הראש, ג'אבר זוכה בכדור, פדרו, אלמליח, האם נוף הגליל תתעורר? כולם רוצים את שוקרני, הכדור עכשיו אליו, שוקרני, אבל כמובן אוהב את ה... אקשיר הזה המאמן שלהם ונותן להם חיות כפיים, הנה עכשיו חטיבת הכדור, לימה עם הכדור, עושה את הסיבוב, לימה שובר את הכדור, אבל מיד עובר לרמת השרון. סרסור, משלח קדימה, מה אני עושה? יונתן לוי זוכר הכדור הזה, יונתן לוי. לימה מנסה לדחוף, לא כל כך מצליח. סולומון,
יופי של שחקן חכם, כרוח, הולך מצד לצד ליוגב, לרמן, לרמן עולה קדימה, דרור מצד שמאל, רואה אותו, אבל הוא מתעקש דרך האמצע, עומרי שקל נמצא שם, שקל ללרמן, אופה, לאיתי עוזרי, כך לו די לבד, שוקרני בא אליו עכשיו. נוף הגליל הולכת לאחור, איך רמת השרון תנצל את העובדה הזאת, 10 שחקנים של נוף הגליל. לרמן מתקדם, לרמן מתקדם לשקל, פדרו הרני שם, מחמוד ג'אבר חייב לעלות טיפה מהר יותר, והנה עכשיו הכדור נשלח לרועי שוקרני, שוקרני נמועד שם, כך לא. הגפים עובדים טוב היום של רמת השרון, גם כחלון וגם דרור, פשוט ערניים, והנה עכשיו דובר גבאי, חלוץ שישלח לחלק הקדמי של נוף הגליל, תכף נראה אם זה מקומו של לימה או ליד לימה על חשבון שוקרני. פחות מ-25 דקות יש לדובר גבאי לעשות להרשית, להשאיר את כל הנקודות כאן בבית, נוף הגליל רוצה להישאר ממש לבד שם בפסגה. כדור חזק לדברו של כחלון, משתלט על הכדור, עוברת בלילתי, עכשיו מקבל תעכב, אבל בלילתי שם ערני לרגל של סרסור, שוקרני. כדור מצוין לג'אבר, יופי של כדור שולח עכשיו על הקו את איתן וולבלום, חזק מדי. חזק מדי והכדור יוצא החוצה. עוד התייעצות בין דובב גבאי לבין המאמן ירון אוכנבום, והנה החילוף מוכן על הקו 16 לכחול, דובב גבאי הגיע לכאן במטרה אחת, בשביל מטרה אחת לכבוש כמה שיותר. יונתן לוי חיכה לכדור, עבר חיכה שם של ג'אבר ישי ובין קרמו, גם הוא רואה את הצהוב. הנה החילוף, אז 19, מתאוס לימה עוזר אותנו, וגבאי, שיש הזה על הגב, הוא זה שיכנס. לימה, לימה, שעד שלו, מתאוס לימה עכשיו זוכה. לשמוע את הקהל של נוף הגליל, נוחה לו כפיים, ודובב גבאי, הכי טרי, קרדשי. נשלח קדימה, כדור עכשיו לכיוונו של אלי בלילתי, עם הנגיחה בלילתי, גבאי נגיעה הראשונה. אהב את המספרות, כל דובר גבאי, אבל עכשיו לא היה לו אופציה כזאת. אבל יופי של נחישות של אלי בלילתי, לא מוותר על אף כדור. עוזרי, לחץ טוב גבוה של נוף הגליל, סולומון. דרך האמצע, נע די לבד, הנה סולומון אופה, דנאל. מריץ את הכדור הזה חזק, איתן וולבלום, לא שום בעיה, גולש לפני שקל. דרור מתחיל מההתחלה, הנה יוגב לרמן. דניאל. לרמן אוהב לעלות קדימה, נותן את הכדור לעומרי שקל, חזק מדי. לוגר ססקים עלול במקום. האם זה הנשק הסודי של נוף הגליל, דובב גבאי? קבוצה שמתמודדת החל מדקה 40. נשארת עם 10 שחקנים בלבד מול השחקנים המוכשרים של רמת השרון. פתיחת עונה מוצלחת הייתה לרמת השרון, משהו בחלק הקדמי לא כל כך עבד. התחילו לאבד את הנקודות ומוצאים את עצמם במקום החמישי, שם בפלייאוף העליון. יש כאלה שהגידו גם עונה מכובדת, אבל הציפיות היו ליותר. אלי בלילתי שולח את הכדור, משתחרר בלילתי, מנסה עוד פעם, קאקלון נותן את הכדור ללוי, יונתן לוי מתחיל להתקדם, יונתן בלילתי בא אליו, מה עושה יונתן? מנסה לעבור, אבל פדרו שם, יש ילד טוב, אמרנו, ברמת השרון, למרות שהתחילו גור והחברים לבנות את האומה הבאה, התבססו בעיקר על השלד הקיים, קצת תוספות, נראה איזה קבוצה יכינו. קבוצה של רמת השרון, שנוף הגליל שקועה ועמוק בחשיבה איך לנצח את המשחק הזה ולהיות במקום הראשון. הכדור הולך שמאלה, בן חמו, רואה את התנועה של יונתן לוי, שולח את הכדור, אבל
ג'יניה שם חוסם, נותן לכדור לצאת בביתך, לא מספיק, ליד אל נוליח. הנה השוער סגי מלול מעיף. אף אחד נמצא שם, גבאי, בשביל לגוח כדור כזה. גרינברג תכף יעלה. וכמובן, עמית לייבוביץ'. הם אלה שיעלו. לרמן. לוי על הקו לאביאל בן חיימו. ליד אלמליח סוגר טוב. נותן לכדור, איי, זה מיותר. בן חיימו, יש לך צהוב. אביאל בן חיימו מוסיף את הקטנה הזאת, בוא נראה. נותן לכדור לצאת. וואה, זה צהוב. על זה שולפים כרטיס צהוב. אליון! אליון! פשוט. על הרגל של ליעד אלמליח, קם עצבני ומתייך אלמליח ולא מבין למה אביאל בן חיימו לא רואה כרטיס צהוב כאן. הנה עכשיו ליעד אלמליח אומר לבן חיימו למה עשית זאת? מעניין מה הטרשטוק שם? מתחיל להתפתח בין שני השחקנים, וכמובן רואים כאן שבן חיימו עושה לו לענות, הוא מבין טוב שהוא עשה כאן עבירה, למזלו, לא רואה צהוב. מלול. סולומון, לרמן, אחד ממשיך לגוף של השני, וכתוצאה מכך יש כדור חוץ. הנה עכשיו החילוף הכפול של ניר רמת השרון, ריקי כחלון יוצא. יוצא מספר 2, ריקי כחלון. ועמית לייבוביץ'. פרס 27, עמית לייבוביץ'. חילוף נוסף, יוצא מספר 26, עמרי שקר, נכנס 12, איתמר גרינברג. איתמר גרינברג מחליף את עמרי שקל. מספר 12 על הגב, מחליף את 26, עמרי שקל ואיתמר גרינברג וזה שיכנס. אז יש לנו 12 חדש, 27 חדש, תוספת משמעותית ורעננה ברמת השרון שחושבת שאפשר לקחת את כל הנקודות. כדור חזק, הנה נגיחה, איתם וולבלום. וואי, וואי. שום מקום, הכדור מגיע אליו, מוכן. טיפה אם היה מוריד את הראש, לחב לקבל כאן 2-1. הנה הכדור. הטעם, פלג, שוקרני. ושל נגיחה לאיתם וולבלום. יבוא. הנה כולם עכשיו מתעוררים בחיים, הכדור הזה נשלח חזק. לוי מחכה. סולומון, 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 נלחם, נכנס. יש כאן שקרה ויש כאן פספס. צהוב. גפטינה. שנים של רמת השרון. גם סולומון. צהוב, בוא נראה עכשיו. סולומון בכל הכוח מוריד. את אלי בליל. כולם, כולם כאן על הרגליים, כולם מוחאים כפיים ומוחאים כפיים. תראו את ההתלהבות באטרף אצל המאמן ירון. עוד כדור שמסביר לפדרו באטרף שמה צריך לעשות לכדור החוזר. מי נמצא שם? איתם וולבלום. רוב הכחולים אדומים נשלחים קדימה. האם נוף הגליל תצליח עכשיו לכבוש, הכדור הזה עולה גבוה. הנה נגיחה, הכדור הזה מורחק, מי נמצא שם? מתן פלג. שוקרני נשלח קדימה, פלג מחזיר את הכדור בין כולם לדובר גבאי, אבל השוער מעליו ומתחה לוקח את הכדור הזה. איתי עוזרי ממהר קדימה, גבאי בא אליו. הכדור לא טוב של גרינדר. פלילתי עובר את גרינדר. שוקרני, ג'אבר לידו, עדיין רואי שוקרני, בלילתי לידו, מוסר לו את הכדור, בלילתי, יש לו הכנסת כדור טובה, אבל דווקא על הגוף של לייבוביץ', סולומון,
מנסה להתקדם, רק עכשיו הוא צף, סולומון יופי של צעדים ארוכים, נופל סולומון, אין קרה אווירה, אין טעם בולבלון, חייב להשתחרר, מי ימינה, מי שמאלה, כדור הולך דווקא לאחור, ג'יניה, מיד אל מליח, נזהרים כשהם עולים השחקנים של נוף הגליל, להזכירכם אם רק בעשרה שחקנים, דיוויד אקווה בחוץ, הנה שוקרני, בלילתי לידו, שילוב טוב בין שני השחקנים האלה, שוב שוקרני, נותן לי בלילתי ושוקרני מחזיר לו, שוקרני, כדור טוב, הכדור הנה עכשיו, אולי עכשיו תיביתה של בולבלום, לא, מתן פלג יכל לבעוט אולי, אלמליח, מתן אובה, גבאי מחכה לכדור אחד טוב שהגיע לראש שלו, הנה עכשיו, ג'יניה, פלג סגור, אבל בכל זאת הכדור ילך אליו, יא ג'יניה, יא ג'יניה, למה? זועק המאמן, דרור שם לא ממהר לאף מקום ניר דרור פדרו נותן לי אלי בלילתי לחמוד צ'אבר מתחיל לחרוש את המגרש אלי בלילתי הנה איתן וולבלום הוא רואה דובב גבאי שולח לו את הכדור חזק מדי עוזרי שם הוא יוצא החוצה גבאי נותן לשוקרני, שוקרני ממהרים השחקנים של נוף הגליל אבל ככה גם מאבדים את הכדור כל כך מהר עוזר, תראו את הלחץ הגבוה של נוף הגליל יוגב לרמן מנצל עכשיו את התלילות בחלק האחורי של נוף הגליל עולה קדימה, לרמן, כדור טוב למחמוד מוחמד סרסור סרסור מתקדם, זה יכול להיות מעניין עדיין סרסור, נותן את הכדור בין חיימו הוא מחכה לכדור ג'אבר נלחם ויוצא החוצה מתקשים מאוד השחקנים שלו את הגליל לעלות קדימה הנה עכשיו סולומון משאיר את הכדור ג'יניה הכדור ליד אלמליח מחמוד ג'אבר פדרו, דניאל תידה לבד, הכדור הולך אליו שם שניים סוגרים אותו הכדור נשלח לגבאי עם העקב, לאיתן וולבלום שוב דיבר גבאי, נותן לאיתן וולבלום, איתן משתחרר, שניים מקיפים אותו רימבינג זוכה בכדור כל התובה של איתן גרינברג שנפגש שם הנה בלילתי חייב להשתחרר מיונתן לוי, בלילתי נותן את הכדור למחמוד ג'אבר ג'אבר, פותח מעבירים, נע קדימה יש עבירה, לוי שחל צהוב יופי מתן לוי, מכיר את המועדון הזה, היה כאן זוכר כאן עכשיו מצא את העבירה הזאת לרגל של מחמוד ג'אבר הנה וואה, כואב כולם שורקים וצוהלים בלילתי בלילתי איזה כדור מתכנן אלי בלילתי כדורים קטלניים עכשיו מעניין איזה ראש הוא יפגוש אלי בלילתי מתקדם הכדור שלו אחד מסובב הנה לגיחה של מתן פלג יושבית של עדיפה מתן פלג כמעט עושה 2-1 אבל וולקוביץ' פורז שוער השני מצוין הכדור הזה עולה עוד פעם והנה איתן וולבלום איך זה לא נכנס אלי בלילתי, אומן, אומן בכדורים האלה בואו נראה עוד פעם כולם חיכו מי שם? מתן פלג רועץ את הכדור חד, חכם אבל נגיד שפו לשוער וולקוביץ' פורז שעושה עבודה טובה כדור יוצא החוצה, נוף הגליל חייבת לשחק מהר יותר 78 דקות מחמוד ג'אבר שומר את הכדור אצלו איתן תמר גרינברג עושה את העבירה ג'אבר חייב לא, אומרים לו, לך קדימה כי פדרו ייקח את הכדור הזה על הקו תמיד בלילתי צמוד צמוד ליד המאמן שלו ייקח על הכדור ועכשיו הכדור אצלו הופה, אלי בלילתי כל בנוי על הקו הזה עכשיו פדרו הולך ימינה מרכז המשחק המגרש נותן הופה שוקרני בנגיעה אלי בלילתי שומר את הכדור אצלו בגוף עם הסגירה הזאת
כמה כוחות יישארו לאלי בליל, כשכולם מקפים אותו, חמד צרצור, שלח כדור חזק לראות הלוי. חסימה של ליעד עם מליח, כך חכם ומנוסה, פשוט לא נותן ליונתן לוי לעלות קדימה, פדרו. מתקשים מאוד השחקנים של נוף הגליל, אפסו הכוחות שלהם, המון ריצה, 10 שחקנים הם נמצאים. הנה עכשיו ג'יניה, עולה קדימה, משתחרר טוב בראשון, ג'יניה מקבל את הכדור בחזרה, איפה הסיבוב? איתן וולבלום. יופי של קרישה, דרור. יופי של הטעיה, מוחמד סרסור, נע קדימה, מה עושה מוחמד? מתקדם, יאללה סרסור, סרסור רוצה לבוא, זה מה שעושה! וואי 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 וואי. מוחמד סרסור עושה את הכל לכאונה. והביתה כל כך יפה, אבל יד העמוד, הנה מוחמד, לבד לבד, מסתכל, אף אחד בא אליו. רואה את הכדור הזה, ליד העמוד של סגי מלול, כמעט. המהפך הושלם. הגליל בדממה אחר הביתה הזאת של סרסור. סגי מלול ראשון לכל כדור, סולומון נתן לוי שולח את הכדור חזק, חמו אומר לו לרגל, אבל הכדור לא מגיע לרגל. ליד אלמליח שוב לאלי בלילתי, האיש של הדקות האלו, ג'אבר ליד אלמליח, איתן וולבלום, שחקן אחרון ליד אלמליח, זהר מאוד יחד עם פדרו פטראצ'י, מחמוד ג'אבר משתחרר, נותן את הכדור לפדרו עכשיו. בנגיעה, אומר להם ג'יניה, רוצים לשחק מהר מרגל לרגל, והנה עכשיו שוקרני רואה זאת, מזה שאפשר להתקדם, גרינברג חוסם אותו. הכדור עכשיו למתן פלג, מחכה לכדור, הנה הרוחב! עוד הרחקה, גרינברג עולה קדימה. שעבירה לטובת רמת השרון. לרמן. סולומון. עולים לאט לאט השחקנים של גלנדבי. תכף נראה עוד חילוף אצל רמת השרון. דניאל סולומון. לבוביק נשלח קדימה. שקל. עכשיו עוזרי. שולח את הכדור חזק. אסור אבל לא מגיע אליו. שקשה מאוד לשלוח את הכדורים הארוכים האלה לדובב גבאי, די לבד למעלה, שקורא למחליק, ועכשיו צ'וקול, עודד צ'וקול הוא זה שייכנס. אולי היכולת אישית של צ'וקול היא זו שתכריע את המשחק הזה, לבוביץ', בן חמו, עושה את הסיבוב, סרסור, סולומון, יוגב לרמן, מתקדם יוגב לרמן. קבלת הכדור בחזרה, יכול לבוא עוד לרמן, עכשיו סגור, כי ג'יניה שם לשוקרני, שוקרני נזהר, שניים, ארבעה מקיפים אותו, מה עושה רואי שוקרני? נלחם, לרמן שם, שוקרני יהיה בשם נחישות, הוא מיתר, זה לא פאו! כשאת אומר, לבוביץ' ושוקרני שם את הרגל, רואי שוקרני, עוד את שוקול, זה שכנס, שחילוף כפול עוד פעם. שלנו יוצא דניאל סולומון, נכנס עומר קורסיה, עומר חילוף נוסף, יוצא מספר 9 אביאל בן חמו, נכנס 4 מור שחף, מור שחף החליף את בן חמו, דניאל סולומון יוצא, החליף אותו קורסיה.
84 דקות של כדורגל, תיקו אחת, יש לנו כאן, וולבלום, אלי בלילטי. הכדור הזה נשלח חזק, הנה עכשיו גבאי לא מצליח, אבל נמצא שם מתן פלג, פלג, הולך דווקא לאחור, ג'יניה ברקמן, עם הכדור, נותן כדור חכם, לצ'וקול שרק נכנס, אוהב את הכדור, יש לו יכולת אישית נפלאה, צ'וקול, נעזר במתן פלג. ג'יניה מאחור, מקבל את הכדור בחזרה, מעלה את הכדור, הנה הכדור, עובר את כולם. מסוכן, ג'אבר. עכשיו הוא שיקבל ביתה, אבל הכדור דרדה לי מהרגל שלו לידיים של השוער, קולקוביץ' פורז. עוזרי. לבקוביץ', לבקוביץ' הכדור יוצא החוצה. עקות טובות ועוברות, שונות הגליל עכשיו, אולי, אולי לעשות משהו. גם הקרוז מנסה להריב כל השחקנים כאן של נוף הגליל, אלי בלילטי לדובר גבאי, הולך לפינה, גבאי חייב את העזרה, בלילטי עוד פעם שולח את הכדור, אבל לא עובר את עוזרי, כדור חוץ. פדרו בלילטי משתחרר ממור, עדיין בלילטי חייב לעשות משהו, בלילטי אולי עשו זאת לבד. כדור בורחק, יונת הלוי שם, חייבים לזהר. השחקנים של נוף הגליל, החלק האחורי, איי, איי, זה כואב, וזה קורה פעם שנייה לפדרו בפרצ'י. הוא צולה שם, באותה רגל. מה אומר פדרו? עושה תנועה עלינו כונה, וכמעט מועד שם, בגלל הדשא הסינתטי שם. זה כואב. תכף נבדוק מה מצבו של פדרו. ששעון מראה עוד 4 דקות, כמו תוספת הזמן. לבלילטי. איזה שפירה יש כאן של כל שחקן של נוף הגליל, בלילטי. תמיד חופשי לעשות משהו, שולח את הכדור מצד לצד, עכשיו מתן פלג. הזמן קטלני, 86-87 דקות של כדורגל. ג'יניה משתלט על הכדור, שניים מקיפים אותו, הכדור דרך האמצע למחמוד ג'אבר, איתן וולבלום. אומרים לאלי בלילטי, תעלה קדימה, הוא שומע, והכדור הולך דווקא אליו. אלי בלילטי, הכדור חזק מדי. לידיים של השוער. למה לא החוצה, אומר המאמן. אלי בלילטי. מחכים עדיין להברקה אחת של צ'וקול, יודעים שיש לו יכולת אישית נפלאה לשחקן עודד צ'וקול, אבל גם שחקנים טובים יש בצד השני של רמת השרון. סרסור, יונתן לוי, רואה את הכדור הזה יוצא החוצה. ג'יניה ליד אלמליח, איתן וולבלום, שוב ג'יניה ברקמן יוצא החוצה. הפלג שוב אלמליה נותן לפדרו, איתן וולבלום, מתן פלג, לא כדור הכי טוב שהוא חיכה לו, לא מצליחים להתקדם, לא מצליחים להתקדם השחקנים של נוף הגליל, לחץ מתחיל להיות גבוה של רמת השרון, ראיתם את יורו איליה וגם מפעיל את הלחץ על השוער, נעץ אותו להעיף את הכדור הזה, לא טוב, הכדור מיד עובר לרמת השרון. צרצור, דרור שולח את הכדור חזק, לוי שם. מהרגע של גרינברג הכדור יוצא החוצה. הנה מחמוד ג'אבר. שני כיוון. או פעם, כל המשחק עכשיו ייבנה על האיש הזה, אלי בלילטי, על ההגשה שלו. בלילטי שולח את הכדור, הפעם הוא נחסם. סוגרים אותו, לומדים אותו, וקשה לו להוציא את
כדורים מדויקים פעם אחר פעם. תראו את יונתן לוי, מתחיל להתקדם, רואי לוי, לוי, מקודם עשה אחת אחת, לוי מה עושה? כולם מחכים לכדור של רואי, מי יעזור לו? לך דווקא לאחור, לייבוביץ', גרינברג, קורסיה, רגל רגל, מדהים השחקנים של רמת השרון, לא בלחץ, כל הלחץ הוא אצל הכחולים האדומים, המצעסור מתקדם, זה מסוכן, שולח את הכדור שמאלה, אבל ג'יני ישם, למה אתה לא בועט? צועקים למוחמד צרצור, כדור חזק נשלח לדובב גבאי, משיג את הכדור אחרי, מול איתי עוזרי, דובב גבאי, תראה לנו מה אתה יכול לעשות, גבאי! ישם תפיסה, שופט אומר שלא, כתף, ארבע דקות תוספת זמן, ארבע דקות תוספת זמן, ודובב גבאי במקום לבעוט, חיפש לפרגן שם עם הכדור עומק הזה, ואנחנו עם ארבע דקות תוספת זמן. 90 דקות תמו, חלוקת נקודות יש לנו. שאלה, מה תעשה נוף הגליל? האם תסתפק בתיקו תיקו שוויון? או שיגידו, אנחנו רוצים את כל הנקודות. ציפיתי שהבאת דובב גבאי עם מצב כזה, הטעיה למגן או טבעת, אבל הוא הולך לכדור רוחב, שופט אומר, לא הייתה שם עבירה. דקה מתוך ארבע עברה, והכדור צלמור, נלחם על הכדור ליד מריה, קריבי, הולך שמאלה. חמד צרצור, משתלט, יש לו ביטות טובות, יודע גם לפרגן לחברים, זה מה שהוא עושה לדרור, תם פלג, שם את הרגל. כדור יוצא החוצה. מה רוצה מתן? כדור חוץ, לטובת נרמת השרון. לרמה רשית לכדור. מור. זה שלא יריב! שלא יריב! לייבוביץ' שוב מור. עם הסיבוב רועי לוי. מסוכן מאוד. מי עוזר? רואי, אין כאן אווירה. ודובב! דובב! כל כך חזק השחקן הזה. פאול! עושה להוריד עם החזה ויש אווירה של הקצה. עוזרי על דובב גבאי. עוד שתי דקות. זה מה שנשאר לנוף הגליל. אולי לקחת יותר מנקודה. צריכה גם לשמור בחלק האחורי. צריכה לשמור. ג'יניה עושה את הטעות. יונתן לוי יכול להניש, יונתן לוי מתחיל להתקדם, פלג בא אליו, יונתן לוי, הנה הרוחב, לאף אחד, עדיין מסוכן, הנה הביטה, חוצה. מושם לרווחה, יונתן לוי, כשראה את עומר קורסיה, מעיף את הכדור הזה החוצה. יונתן לוי מפרגן, קורסיה, מעיף. סגי מלול. אלי בלילתי בקושי נושם, לא יכול לעלות לעוד עכשיו אולי הכדור מגיע אליו, נעיף את הכדור הזה מיד, ואף נתנה לו האוויר לאלי בלילתי. ככה זה כשאתה בעשרה שחקנים עודף אחרי קבוצה ליתרון מספרי, הכדור הזה נשלח עוד פעם יונתן לוי. קודם ראינו בשול מה נעשה עכשיו. לוי הולך דווקא לאחור, דרור לא ממהרים לאף מקום, השחקנים של רמת השרון שוויה שוויה מנעים את הכדור, קורסיה, לייבוביץ', הזמן קטלני, הכדור חזק לידיים, לא, החוצה, אין קרן, הזמן אומר עוד דקה, עוד דקה אחת, שגי מלול כאילו השלים עם התיקו. שופט מציץ אל השעון, הכדור הזה גבוה, והנה צ'וקול. חיכינו להברקה מצ'וקול, אבל לא היה לו ממש מצב מסוכן או ממשי. עכשיו נראה את דובב גבאי, עושה משהו. גבאי משאיר את הכדור לצ'וקול, צ'וקול, הכדור אצלו. משתחרר מהראשון השני, אבל לא מצליח לשמור את הכדור אצלו. עוד פעם, גבאי חיכה לכדור, שם את הרגל, שומר את הכדור אצלו. גבאי, תפרגן לצ'וקול, זה מה שעושה. הנה צ'וקול, תראה לנו מה אתה יודע לעשות. צ'וקול. לאיתן וולבלום רוצה לבעוט, זה משהו, וולבלום! והנה השריקה שנועלת, את המשחק הזה, חלוקת נקודות שווה.
בין הפועל נוף הגליל, הפועל ניר רמת השרון, משמע נוף הגליל עולה ל-58 נקודות, וכמובן 44 נקודות לרמת השרון, שלא ממש צופרת את הנקודות, אבל נוף הגליל מתעדכן מה עשתה הפועל ירושלים במשחק האחר, ותחשוב לעצמה איך תשאיר את כל הנקודות במשחק הבא כאן בבית. היה לנו גולים, היה לנו אדומים, אדום אחד, בואו נראה. זה הגול הראשון של לימה קרוז לרשת, לרגל של איתן וולבום בצד השני. תכף נראה, אבל נתענק עוד פעם עם הנגיחה הזאת של קרוז. מי עולה קדימה? הנה הכדור מגיע לרועי לוי, לפינה נועץ. סגין מלול מסתכל איך החלוץ המוכשר הזה כובש כל כך מדויק, רועי לוי עושה מאזן כמובן ועושה אחת אחת. רוצה להודות לכל מי שעמל איתנו היום והביא לכם את השידור הזה, מקווה שמנעתם איתנו, וזו התוצאה הסופית, תוצאת הסיום, נוף הגליל אחת, הפועל ניר רמת השרון אחת. האם זה ישפיע על נוף הגליל בדרך הפתוחה שלה כנראה אל ליגת העל? כל עוד, כל זאת ועוד כמובן נדע בשאר המשחקים. אנחנו רוצים להודות לכולם וגם לכם צופים יקרים, ומציע לכם ומזמין אתכם להצטרף לערוץ הקיבוץ לסיכום כל המחזור שהיה לנו היום. להתראות, אילה לכם. אתם מצטרפים לערוץ הקיבוץ של הליגה הלאומית. את רמת השרון במשחק שמבחינתה הוא תחנה נוספת בדרך לליגת העל, והיא כבר ליגה 1-0. איפה חורם את בולדלום, מרים כדור חד, כמו שצריך, שור אפילו לא יכול לצאת, ומטיאס לימה, החלוץ של נוף הגליל, לוקח לפינה חוקה, יופי של שער של נוף הגליל. שער יפה מאוד השער הזה. ההחלטה של אקווה, פה אנחנו רואים את השער של רועי לוי. של רועי לוי, כן, אנחנו ציינו בשידור יונתן לוי, אבל יש גם את רועי לוי, שחקן מאוד מורשר, דרך אגב, מהפועל כפר סבא, מהנוער של הפועל כפר סבא, שחקן שיודע להפקיע שערים, ותראה איזה יופי של הוא חודר בין ארבעה שחקנים, הוא לא מעיד להפקה, רמת הביצוע שלו, לא, זה שהוא לא עשה עוד צעד, עוד צעד הוא מאבד את הכדור הזה, זה שחקן שיודע להפקיע שערים, הוא מיד לראות וזה מה שחקן. צריך גם לציין שנוף הגליל שיחקה בעשרה שחקנים, כן, המלאב שלהם, אקווה. כן, אקווה, אנחנו כמובן את ירון אופנבוים יורד ומחזר. אבל עדיין, כפי שאנחנו אמרנו לאורך המשדר הזה, גם הם וגם הפועל ירושלים הם המורדות המובילות. בוא נגיד ככה שאם נוף הגליל... רגע, אוקיי. נרחיב בהמשך, בוא ניתן קפיצה לפאדי שמשוחח עם אופנבוים. פאדי, אנחנו איתך. אהלן חברים, אנחנו כאן עם ירון אופנבוים. תחושות, אני חושב, מעורבות שיש לו, יכל לנצח את המשחק הזה. ירון, יכלתם לקחת 3 נקודות, אבל גם יכלתם להיות מרוצים בסופו של דבר בחלוקת נקודות שווה. תראה, עד להרחקה היינו הרבה יותר טובים, הגענו להמון מצבים, הפקענו רק שער אחד. אם היינו מפקיעים עוד שער, יכול להיות שיכולנו, שזה יכל להספיק לנו. כן, אחרי ההרחקה רמת השרון קבוצה מעולה. לא מבין איך היא נכנסה רק ברגע האחרון לפלי אוף, היא ממש קבוצה מעולה. נכון. והיה כבר הרבה יותר קשה, ועדיין הגענו בסוף למצבים של 100% גול בעשרה שחקנים. סך הכל, אתה שואל אם אני מרוצה? 50-50. רצינו לנצח, קרה דבר לא צפוי, אדום בדקה מאוד מאוד... חסר אחריות פשוט. כן, אדום מוקדם מאוד. קצת תקשה עלינו. יש לך מספיק זמן להתכונן להפועל ירושלים, אבל האם זה מספיק מה שראינו היום בשביל לפגוש את ירושלים? תראה, היינו מצוינים עד ההרחקה. כל התקופה האחרונה, זו התקופה הכי טובה שלנו, העונה. אנחנו משחקים מצוין, גם בקטע הגנתי, גם בקטע התקפי. אני מאוד מאוד רגוע, מצד שני גם מאוד דרוך ויודע מה זה כדורגל. אתה מסתכל למקום השני או לא השלישי? מה מדאיג אותך יותר? לא, כמובן שמסתכלים תמיד על המקום השלישי, זה לא מעניין, המקום השני פחות מעניין. אז עד אז אתם מוכנים, אתה, אני מבין. עד מה? עד אז אתם מוכנים, יש לך מספיק זמן להפועל ירושלים. כן, בואו אני אגיד לכם, אין הרבה עבודה, יש כהתאמות פה ושם, אבל קבוצה שבמשך עונה שלמה רצה ביחד, והם יודעים מה לעשות, באמת שאין הרבה עבודה טקטית,
אנחנו לא נשנה דברים שהלכו טוב עד עכשיו, נמשיך. כמובן, כל קבוצה יש לה את ההתאמות שמשחקים נגדה, זה לא משנה אם זה הפועל ירושלים או קבוצה אחרת, ואנחנו עושים את העבודה. ירון, בהצלחה. תודה. נקודה כאן היום. יכלנו, פשוט לא כל כך האמנו, הגענו לפה למשחק מאוד מאוד קשה, קבוצה מוליכת הטבלה, קבוצה מצוינת, התקפית, ידענו שהם ישלחו הרבה, הרבה שחקנים קדימה, מצד שני הם חשופים מאוד, הגענו להזדמנויות שלנו, לא הסכמנו להגיע, להפקיע וחבל, אבל גם תוצאה תיקו טוב. אתה מדבר על נוף הגליל, קבוצה מצוינת, אני מדבר עליכם, קבוצה מצוינת, שאני גם מופתע, כמו אחרים שראו את השידור, איך אתם רק במקום החמישי. באנו לשם, לפה בלי רגשי נחיתות, איננו כדור, הגענו למצבים, קבלת החלטות לא כל כך טובה בחלק האחרון, הפקענו שער אחד, נכון להפקיע יותר. אני מקווה שבמהלך הפלייאוף הזה אנחנו נציג כדורגל יותר טוב ונפקיע יותר שערים. אם זו המטרה, מה מדברים איתך על העונה הבאה? אתה נשאר, יש דיבור, או שאתם מתעסקים רק מהעונה? כרגע אנחנו בעונה הזאת, נסיים את הפלייאוף ונראה מה יהיה בעונה הבאה. דם רע זורם עם הקהל כל המחצית הראשונה באמת. אתה יכול גם לא להתייחס, אבל מקלל אותך, מה יש לך להגיד? לא מעניין. בכל זאת? היסטוריה עבר, הכל בסדר. היסטוריה עבר? הוא בהווה. כולך מרוכז ברמת השרון. אוקיי, בהווה ובעתיד, כן. מה תבטיח? אז כך נראית צמרת הטבלה, נס ציונה מצמקת את הפער מירושלים לשש נקודות ומהפועל נוף הגליל לתשע נקודות, ונותנת לעצמה אולי איזה סיכוי בסוף העונה הזו להחליף את אחת מהשתיים, כאשר אנחנו כמובן איקסל עם ההפסד שלה במקום השביעי,